מה זה עלומים בשבילי? זה קיבוץ שנולדתי בו, גדלתי בו, חנכתי. זו ילדות שמאוד מאוד אהבתי. דשא וחופש וכיף. סנדלים בקיץ ובחורף. כאן קיבלתי את אהבת החי והטבע. פה למדתי לעבוד ופה למדתי את מוסר העבודה. לכל פינה בקיבוץ, שמורה אצלי פינה בלב. זאת תמיד המשפחה שלי. זה הטבע, זה המרחבים, החברים. זו ילדות, משחק וחלומות. מקום להירגע בו. שכנים איתם שיחקנו על הדשא. שלום בשביל וקבלת פנים חמה גם אחרי חודשים שלא הייתי שם. בריכה, חדר אוכל, חברי ילדות. זאת ארץ הילדים. עלומים בשבילי זה זיכרונות של ילדות קסומה. משפחת שטרן ימי חמישי לכיוון אחד יד אליהו. טנגו, אלמוגן ומכנף נאה. דש מינורית על החבילות בצבא. ותחרות במכתש מי יגיע ראשון לתחת של גרגמל. זה כדורגל ביום שישי עם נייג'ל. חינוך טוב. כיסאות מחדר נופש. בחצר הגרוטאות עם הגננת חנה עמדת בגן רעים. גן רעים, ג'ון דיר 11 הובלות גזר. קבוצת שחר הבלתי נשכחת. טיולי גן דרך הקוקו, לראות צבעוניים. זה חתונה על הדשא עם התורנים הכי נחמדים בעולם. יהלומים זה חברות, אווירה טובה, צעירים, חברים. כל מי שגדל איתי הוא חלק מהחי, וכל מי שגידל אותי הוא חלק מההוריי. גם כשיצאתי מהלומים, כנראה הלומים נשארה בתוכי. מקום שתמיד כיף לחזור אליו עם חיוך ושמחה. תמיד שמח לחזור ולבקר בו. מקום שאני הכי אוהבת בכל העולם. בייחוד מקור של גאווה. עלומים בשבילי זה הבית. זה הבית, במלוא מובן המילה. זה היה ביתי, עם גינה ולול היה ביתי. היה שלך, היה שלי, היה שלנו, עם שחר יגורו בו זרים, ואנחנו עם כל הזיכרונות נעלמים. העיירה שלי אולי תראה אותי